בשל אחריותי האישית אני מודיע כי החלטתי לפרוש מהמשטרה לאלתר. במשך שבוע הוא התבצר בעמדתו, אבל אתמול בערב, שלושה ימים לפני שוועדת הבדיקה אמורה להגיש את מסקנותיה, החליט ניצב ג'מאל חכרוש להתפטר מהמשטרה. מסע השמצות השיטתי פוגע בי ובמשפחתי. אין בי חרטה על דרכי. קיבלתי החלטה על פרישתי והודעתי על כך למפכ"ל המשטרה. בשבוע שעבר עוד טען שפעל כראוי בזירת הרצח בכפר קנה לפני שנה וחצי. אני אמשיך בשליחות שלי מאחר ואני בטוח בצדקתי, בטוח בטיפול המקצועי ביותר. הוא טען כי ירד במדרגות כדי לסגור את הזירה, אך למחרת פרסם הארץ סרטונים נוספים שמהם עולה כי עזב את המקום במכוניתו וחזר לזירה רק אחרי דקות ארוכות. ג'מאל אל-חכרוש הונה. יום תדעי שסער. כן, הון ג'מאל אל-חכרוש ותלע על תחנה. בסוטפי שאת כל המקרה קודמו. בשפט אלי, שפט קירה? אני אשיב את זה. חכרוש מסיים היום 44 שנות שירות במשטרה, בסיאן, היה הניצב המוסלמי הראשון. כמו בצוע בשדה הקרב, אף אחד לא בא להגנתו, למרות שהתמונה הכוללת עובתה. גזרו את דינו כבר על טעות שלא עשה. ועדת הבדיקה שמינה המפכ"ל בראשה עומד ניצב בדימוס אהרון אקסול, תמשיך בעבודתה ותברר מי במשטרה הכיר את האירוע בזמן אמת, ומדוע כבר אז לא ננקטו צעדים נגד חכרוש.